שלום להילה כהן. שלום סנדרה. מעצבת שמלות קלה וערב, והיום הבאת לנו שמלות ערב. כן. איזה כיף. קודם כל, תספרי לי קצת מה הטרנדים בעולם שמלות הערב. בעצם מה שהולך הטרנדים זה המון, קודם כל, בדים מאוד מחורזים, מאוד עשירים. בוא נראה, כי יש פה משהו שאני פשוט נעתקה נשמתי. אז זהו, אז הבדים המחורזים, המון דיטלים שיש את כל האבזור בסמלה, שבעצם זה גורם לנו שאנחנו לא צריכים לשים יותר מדי אקססוריז, השמלה מדברת בשם עצמה. ממש. כמו שאת רואה, הגזרה שהיא מאוד רחבה, יותר רפויה על הגוף, אין לנו כבר את המכוחים. זהו, כשמדובר בבד כל כך עשיר, לא צריך להיסחף עם הגזרה. ממש לא, ממש לא. הבד עושה את הכל, הוא אומר הכל. נכון, עושה את הכל. גזרה ישרה, נשפכת. וואו, תקשיבי, זו יצירת אומנות פשוט. מדהים. אז זהו, עכשיו יש עוד סגנונות שאגב, אם כבר אנחנו הולכים על כל הצבעים. מנצנצים למיניהם. מנצנצים, המון... שזה באמת טרנד מאוד מאוד חזק. אגב, גם בשמלות ערב וגם קלות היום, לובשות שמלות שעמוסות פייטים. כן. שאם אפשר להגיד, לפני עשור זה כאילו היה הכי לא, והיום זה הכי כן. עכשיו זה הכי כן. נכון. עכשיו רק מנצנצים, רק חרוזים, זה מה שמאוד הולך עכשיו, זה גם, רואים את זה המון בשטיח האדום, אצל המון סלבס. גזרות גם פה, אמנם היא צמודה, אבל היא מידי, היא לא ארוכה מדי, היא מאוד נינוחה ונוח איתה. וזאת שמלה פצצתית סקסית. זו גם, הגב שלה פתוח, הגב עושה את הכל. נכון, הנה נראה את הגב. איזה יופי, לה, מקסים. עכשיו עוד סגנון נוסף, שזה מאוד מאוד הולך עכשיו, זה החיתוכים בעצם, מה שיש לנו בשמלות. כן, החיתוכים בצדדים שלה. עם החיתוכים. שזה באמת... חיתוכים של מותן. צריך לעבוד על הקוביות בבטן. כן, כן, זה מצריך את זה, אבל גם זה נותן לנו גם איזשהו שילוב של האור, רואים, לא רואים. מה שבדיוק צריך להסביר, בואי תחזיקי באמת בצדדים. כדי להבין. מדובר בעצם בכמו, זה מראה של חצאית, וחולצה שחתוכה באזור של הצעות. באזור המותניים, כן. וזה מאוד מצר, זה יוצר צללית עוד יותר צרה. זה נותן צללית ארוכה. ארוכה. וגם השסע, שזה גם עולה. וכמובן זה בא עם גם אגב, חייב. הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו בתמונה. כן, כן. משגע. זה אגב מההפקה שהייתה. וכאן אנחנו רואים את אותו עיקרון בוורסיה קצרה. כן, יותר שיקית, גם נוצץ, הכל נוצץ, נוצץ, נוצץ. ממש, איזה אושר, איזה אלגנטיות. עוד סגנון שיש לנו, שזה בעצם הסגנון היותר קליל. כחול רויאל, שזה צבע שהוא מאוד כחול רויאל, מאוד מה זה כחול רויאל? זה צבע שהוא הולך עם הכל, קיץ, חורף, סתיו, צבע שתמיד הוא טרנדי. ויש גם משהו בגזרה הזאת, שזה מצד אחד אלגנטי, מצד שני מאוד נינוח. כן, מאוד שיקית, נינוחה, נוח לך ללכת. כאילו משהו שכיף לזרוק על עצמך, ואת נראית $1,000,000. כמובן האלמנט הזה כאן, שזה התכשיט. זה התכשיט של השמלה. זאת אומרת, זה שמלה ותכשיט בפריט אחד. כן. אוקיי, והשמלה האחרונה? שמלה האחרונה. עכשיו, לאן אנחנו בעצם הולכים עם זה ממש, זה שחורה? יותר לאירועים, חתונות, בר מצווה, אירועים של חבר, של חברה, חברה מאוד קרובה. כן, חתונה של חברה קרובה, או אחות, או משפחה. היום לקהל יש מאוד מודעות לאיך להיראות באירועים. הם כבר לא הולכים עם ג'ינסים או עם סתם איזה שמלה שקניתי בבוטיק. יותר משהו קצת יותר עשיר, יותר להשקיע. וזה אומר שנלבש את השמלות האלה רק פעם אחת? רק פעם אחת. זה בדרך כלל, זה מיועדות, מזכירים אותם, הם מאוד once in a... זה שמלות, זאת אומרת שמזכירים לערב אחד. חד פעמי. יפה מאוד, מצוין. לא נלך איתם, נראה לי עוד הפעם, הם בלתי נשכחות. לגמרי, לגמרי. הילה, פשוט היה שווה, הקולקציה שלך פשוט מקסימה. תודה רבה.